Parasha nitsavim Bayeler selon la lecture triennale de Hepkal de la deuxième année. Donc, euh, on commence au chapitre 30, verset 1 du Deutéronome. Veraya ki yavo alecha kol hadevarim habracha ve אשר נתתי לפניך, והשבותה אל לבביך, בכל הגויים אשר הדיחך, אדוני אלוהיך שמע. ושבת עד אדוני אלוהיך

veshav veki bet sra mikol ha amim asher hifitz acha adonai lo hashama deuxième montée chapitre 30 à partir du verset 4 im yiye nidakha biktze hashamayim משם יקבצך אדוני אלוהיך, ומשם יקחך והביאך אדוני אלוהיך אל הארץ אשר ירשו אבותיך והירשת והטיבך והרבך. מאבותיך, ומעל אדוני אלוהיך, את לבביך ואת לבב זרעיך, לאהבה, את אדוני אלוהיך, בכל לבביך ובכל נפשך, למען חייך. Troisième montée de Théronome chapitre 30, verset 7. Vénatan Adonai Elohecha et Kol Haalot ha'eli al oyevecha Ve al Asher Redafuram ve'ata Atat ve'sham'ata Ve ata Bekol Adonai ועשית את כל מצוותיו, אשר אנוכי מצווך היום. והותירך, אדוני אלוהיך, בכל מעשי ידיך. בפרי בטניך, ובפרי והמתך. ובפרי אדמתך לטובה, כי ישוב אדוני, לסוס עליך לטוב, כאשר שש על אבותיך, כי תשמע בקול אדוני אלוהיך לשמור מצוותיו. verhukotav haquetu va laisser faire hatoura ki tashuv el Adonai aï el oheja behol leva vehja ou vehhol toujours le chapitre 30 du de les versets onze à quatorze pour la quatrième montée כי המצווה הזאת אשר אנוכי מצוויך היום לא נפלטה היא ממך ולא רחוקה היא לו בשמיים היא לאמר מי יעלה לנו השמיימה ויקחיה לנו, וישמיענו אותה, ונעשינה. לא מעבר לים היא לאמור, מי יעבור לנו אל עבר הים, ויקחיה לנו, וישמיע... Inu nous, Ota, Vénasena, Qui, Karov, Ele, Hadavar, Meod, Befira, uvilva Verha, La, Soto. Cinquième montée, chapitre trente, verset quinze à vingt. Dans, voilà. Renata, Tilefane, Rahayom, את החיים ואת הטוב, ואת המוות ואת הרע, אשר אנוכי מצוויך, היום לאהבה, את אדוני אלוהיך, ללכת בדרכיו, ולשמור מצוותיו וחוקותיו, ומשפטיו, והיית, והיית,

הגדתי לכם היום, כי אבוד טוב ודון. לו תאריכון ימים על האדמה, אשר אתה עובר את הירדן, לבוא שמה לרשתה. העידו תיברכם היום, את השמיים ואת הארץ, החיים. והמבט נתתי לפניך, הברכה והקללה, ובחרת בחיים, למען תחיה אתה וזרעך. לאהבה את אדוני אלוהיך, לשמור בקולו, ולדוף קבו, כי הוא חייך ו... La chevet alha adama, Asher nishba adonai, la avotecha, les Avraham, les Itzrak ou les Yaakov, la tête la haim. Sixième montée, chapitre trente et un, verset un à trois. Vaillez l'air, boucher, vaillez d'abord. את הדברים האלה אל כל ישראל, ויאמר עליהם בן מאה ועשרים שנה אנוכי היום, לא אוכל עוד לצאת ולבוא. ואדוני אמר אלי, לא תעבור את הירדן הזה. אדוני אלוהיך Ou over le ou yashmid et hagoyim haeli, mil fanicha virishtam yehoshua. Ou over le acher diber Adonai. Septième et dernière montée, chapitre trente, verset quatre à six. Ve'asa Adonai lahem. כאשר עשה לסיחון ולעוג, מלכי האמורי ולארצם, אשר השמיד אותם, ונתנם אדוני לפניכם, ועשיתם להם ככל המצווה, אשר ציוויתי אתכם. חיזקו ואמצו, אל תראו ואל תארצו. Mipnehem ki Adonai Elohecha hu ha imar lo yarpecha ve lo Fin de la lecture de la Torah.